שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, לשני לדצמבר 2015. יום שמתחיל עם ירח שחור, יום של בוקר כזה שלא צריך לתלות בו הרבה, לא צריך להיכנס למהלכים חדשים, לא צריך לדחוף יותר מדי חזק קדימה, לפחות עד שהירח נכנס לבטולה בצהריים. וגם אחרי, האמת, זהו יום שהוא מאוד רגיש. אנחנו יכולים להתחיל להרגיש אחר הצהריים איזה סוג של ערפל שיורד עם המולות לנפטון. אנחנו נקראים להתכנס פנימה, נתקעים לעשות עבודה שהיא יותר רגשית, שהיא יותר פנימית, שהיא יותר רוחנית, ופחות להתרכז בחוץ. אסור לנו להתאפס לשליליות, יש זווית אחר הצהריים והערב של 90 מעלות בין שבתאי לבין הירח, אז ככה יכולה להכניס לנו קצת למודינס, קצת לרגישויות, ואנחנו צריכים להבליג, כמו שאמרתי לכם אתמול, להשלים, להחכים, להמשיך הלאה. שיהיה לכולנו מוצלח, אנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.